שוב שלום, רותי בר טוענת שהגוף שלנו זה בגד שאנחנו צריכים ללבוש כל החיים, ולכן צריך להתנהג אליו בהתאם. רותי למדה את שיטת הפלדנקרייז ישירות מממציא השיטה, שקוראים לו משה פלדנקרייז, והחליטה שלזה היא רוצה להקדיש את חייה. כיום היא מכשירה מורים בשיטת פלדנקרייז, אז נראה לי שתצליח להסביר גם לנו מה זה השיטה הזו. אז שלום לך רותי בר. שלום, שלום. אנחנו נגיד שלום גם לעופר מאיר שלנו, איש החדשות. שלום לך אפרת אנזל. איש החדשות עם חולצת אל תזכן? זה מה שאני מוכר היום, אל תזכן. סוג של אקסימורון, פרדוקס או שאר מילים שכאלה. נפתור אותו בהמשך. בוודאי. עם כל הגאדג'טים המדהימים שכאן מחכים לנו. נכון, בכלל חידושים היום. כן, מיטב הטכנולוגיה הרפואית. אנחנו מדברות עכשיו על פלדנקרייז. על דוקטור משה פלדנקרייז, זה על שמו באמת. איך הגעת לשיטה הזאת? אני באופן אישי הגעתי, התעסקתי בתנועה, התעסקתי בריקוד, והייתה לי תאונת דרכים. פשוט לא יכולתי להזדקף. כל הזמן זה משך אותי כלפי מטה. ואחד המורים שלי אמר, לכי לאיש הזה ברחוב נחמני בתל אביב. והוא עשה את הפלאים שלו, וכשהוא נגע, אמרתי, אני לא מבינה מה זה, אבל את הדבר הזה אני אעשה כשאני אהיה גדולה. וככה הגעתי לזה. אז ממנו בעצם קיבלתי את השיעורים האישיים. לא למדתי ממנו את ההכשרה, איך ללמד אנשים, אבל קיבלתי ממנו הרבה שיעורים אישיים. והיום זו שיטה שמוכרת בכל העולם. בכל העולם ובצדק. באמת? כן. מה זה השיטה הזאת? מה זה השיטה? מה משה עשה? מה הוא עשה? הוא קודם כל ריפא את עצמו. הוא בעצמו נפצע בברכיים והצליח לרפא את עצמו בעזרת הידע שלו, כי הוא היה דוקטור לפיזיקה, והוא גם התמחה באומנויות לחימה. אז השילוב הזה הביא אותו להבין במכניזם של הגוף. והוא התחיל גם לגעת באחרים, בכואבים האחרים, באנשים שפשוט הרגישו שמתנועים קצת פחות. מכאן התפתחה השיטה. הוא נפטר כבר לפני 20 שנה. גמישקי ויום היוולדו בטח. מה עושים אבל שם? בשתי צורות לומדים את זה. אחת בקבוצה ואחת באופן אישי. קודם כל זה מודעות דרך תנועה, וככה קוראים לזה גם. מודעות, שכלול יכולת התנועה. בתנועות מאוד עדינות, כדי שמערכת העצבים תהיה פנויה, לקבל אפשרויות נוספות, לצאת מהדבר ההרגלי. גם בקבוצה, זאת אומרת בקבוצה, כשאני מלמדת, רק מילולית, אני לא מדגימה. רוב השיעור הוא בשכיבה, ואת נכנסת לתוך התנועה עצמה ופוגשת את עצמך, במקום לפגוש איזשהו מודל וללכת אחריו. למה את לא מדגימה? כדי שאני לא אעשה כמוך? נכון, כי זה לא להעתיק, זה למצוא את המסלול שלך לאותה דרך. זאת אומרת, אם אנחנו לוקחים, לצורך הדוגמה, אם אנחנו לוקחים איזושהי פונקציה, איזושהי פעולה יומיומית שאנחנו עושים, כמו סיבוב מצד לצד, במשך השיעור אנחנו מפרקים את זה לגורמים, וכל פעם חוזרים לזה ורואים אם זה קצת משתפר. אני יכולה, אולי נעשה את זה. טוב לעיניים, בואי נדגים, אני בעד. בואי נראה משהו. אוקיי, אז תנועה באמת האחרונה שאמרתי, להסתובב מצד לצד, מעבר לכתף אחת, מעבר לכתף השנייה, ובאמת להתכוון, שתהיה לך כוונה, לך כוונה לראות משהו. אם אתה רוצה באמת לראות, אז כבר הגוף מתארגן קצת אחרת. אוקיי. אוקיי? כן. אם יש צד אחת לפי האוי, אז יש צד אחד אולי שמתחשק לשפר, נכון? כן. נכון. אז אם מתחשק צד אחד לשפר, אם יש אחד כזה שהוא קצת פחות, אנחנו הולכים דווקא להוא שהוא מצוין, שהולך יותר טוב. אנחנו מחזקים את הטוב. מחזקים את הטוב? מחזקים את הטוב, ועל כך מבוססת השיטה. מחזקים את מה שיש, זאת אומרת שבעצם מבחינת מערכת העצבים שלך, אני מקבלת את מה שיש שם. אני לא מתנגדת, לא מנסה לתקן שם כלום. אז בואו, להשעין יד אחת על הסנטר. עופר, היידה. עופר, אתה איתנו, נכון? בלי השולחן, אין את השולחן. בסדר? אוקיי. זה בעצם תיווך בין הראש לבית החזה. אוקיי. אוקיי, היד השנייה יכולה להיות כאן ככה רק בשביל להחזיק את זה, וללכת רק לצד שהיה ממש נוח. אוקיי? עד איפה. וכמובן זה מגביל את התנועה, נכון? הלוך ושוב. אבל זו מתיחה הרבה יותר כיפית. כן? אז בואי נראה למה זה יותר כיפית. אוקיי. בואי, תמשיכי. לצד הטוב? לצד הטוב, רק הצד הטוב. אנחנו רגילים רק לחזק את הדברים האחרים, פה אנחנו מחזקים את הטוב, ולהישאר שם, תישאר גם אתה לכיוון שזה בסדר לכם, ורק את העיניים לגלגל מצד לצד. כאן, שם, ושם, ושם. ולהחזיר את הכל לאמצע. להניח לזה רגע אחד. אוקיי. ולבדוק איך זה. לצד הטוב? לשני. אחד. וואו. הרבה יותר קל. וואו. יותר קל, מה קרה פה? לא יודעת מה קרה. נכון? אבל הרבה יותר אז קל. פה את אמרת לי, יש פה איזה עניין. הרבה יותר קל. אוקיי. וזהו?
לעשות את הבלתי אפשרי לאפשרי. את האפשרי לנוח ואת הנוח לנעים. זה המשפט של משה. האם זו שיטה, פשוט ז'אנר מסוים מהפיזיותרפיה, או שזה משהו אחר לגמרי? בואי נאמר שמה שזה כן יכול לקחת לתוך הפיזיותרפיה, זה הדבר האחר, ה-FI, שאנחנו עובדים בעצם עם הידיים, ואני מתאימה... FI? FI, Functional Integration, זה אינטגרציה פונקציונלית, זה נשמע אותו דבר בשתי השפות, אז זה לא ממש הבדל. ואז אני עובדת עם הידיים שלי. או שאת באה אליי לקבוצה, או שאת באה ל-FI, שאז אני עובדת, וזה ייחודי לך, למה שאתם זקוקים באותו יום. אנשים עם כאבי גב, בואו ניקח את הדברים הרגילים יותר. בדרך כלל מגיעים עם כאבים. לצערי מגיעים רוב האנשים עם כאבים. אבל יש כאלה שכבר למדו את הדבר, ומבינים שזה בעצם מניעה. וזה דרך חיים. כלומר, אם מתרגלים פלדנקרייז באופן יומיומי? כל החיים. פעמיים בשבוע. כל החיים. כמה זמן כל פעם? תראה, שיעור הוא באורך בסביבות ה-50 עד שעה, 50 דקות עד שעה, זה שיעור בקבוצה. בשיעור אישי, זה גם פחות או יותר את הזמן הזה, אבל זה קצת יותר ייחודי, יותר משהו, ואני עובדת עם הידיים שלי, עם בגדים. זהו, והרוב בשכיבה, כדי שמערכת העצבים לא תהיה עסוקה בכלל בגרביטציה. שלא נהיה עסוקים בלאחוז את עצמנו. בלאחוז את עצמנו, בדיוק. מה שעשינו כאן, כן. זה נתנו איזושהי הזדמנות לבית החזה, זה לא שאת לא יכולה להזיז לבית החזה, עובדה שיכולת, לא צריך 80 כאלה, לא צריך הרבה טיפולים כאלה. אחד כזה שאומר, וואו, הנה יש לנו פה איזה מין רמז כזה שבית החזה יכול להזיז. אנשים אחרי פציעות, פלדנקרייז גם יכול לעזור להם? בדרך כלל כן, בדרך כלל כן. תראי, אני בדרך כלל צריך ללכת למישהו שהוא יכשיר את עצמו. וצריך להגיע עם איזשהו מכתב מהרופא בעניין הזה? אני באופן אישי שולחת אנשים בדרך כלל ומבקשת לבוא, או עם מכתב, או עם... כן, אני מתייחסת למה שאני לא רופאה. עכשיו, נניח מישהו אחרי... רוצה לבוא לפלדנקרייז, באמת כדי לטפל במשהו ספציפי, לא רוצה את הדרך חיים. כמה שיעורים הוא יצטרך? גם אם הוא ירצה או לא ירצה, הוא יהפוך את זה לדרך חיים. כי אם זה מעניין, אז הגוף זוכר והגוף זוכר. וזה מה שאנחנו נופשים באמת כל החיים שלנו. ההתייחסות היא כל כך פנימה, זאת הזדקפות, אחרי שיעור כזה, מרגישים הזדקפות? אני קוראת לזה הזדקפות פנימית. שמת לב כמה היא זקופה? היא נורא זקופה, זה כל כך מרגיז. אני מסתכל פה על שנינו יושבים כזה, והיא ככה זקופה. אתה לא... כמו עץ ברוש או משהו כזה. אתה חשפת עכשיו, עשתה לי אאוטינג מטורף. מרגע שהגעת לאולפן, אני יושבת ואני מנסה להזדקף כל הזמן. אז לא לנסות, בדיוק זה העניין. כמה שאנחנו מנסים יותר להזדקף, איך מתחשק לך לשבת? באמיתי. איך מתחשק לך לשבת עכשיו? כורסה או משהו כזה, לא על כיסא? ככה, נכון, כן. תניחו את שתי כפות הרגליים על הרצפה. טוב. בסדר? כן. ותישארו שם. בנמוך הזה עם הדימוי, זה דרך אגב עובד על דימוי עצמי בצורה, כי דימוי גוף הוא חלק קטנצ'יק מדימוי עצמי שלנו. ואז להרכין את הראש, להרקינות את הראש, ומפה להתחיל את הסיבובים האלה, כמו שעשינו קודם, מצד לצד. תעשו בבית, זה שאנחנו לא מסתכלים עליכם, זה לא אומר שאתם לא צריכים לעשות את זה. בדיוק, מצד לצד, ולראות אם יש עוד חלקים בגוף שמשתתפים שם, מה קורה באגן, מה קורה בכפות הרגליים. צריך את הפידבק מהרצפה. אוקיי. יש פידבק מהרצפה, אני לא מקבל לי יש פידבק מהרצפה. אתה לא רחנת מספיק. תתכופף קצת יותר. קצת יותר ממש כמו שהיית רוצה לראות. ולאן זה מוביל? ומשם אתה מסתובב. ומשם להזדקף, לחזור ולראות שם. עכשיו תתחיל לטייל עם הישבנים, ללכת על עצמות הישיבה, לטייל עליהם. קדימה, מאחורה. יש משהו, אה? יש משהו משהו. שכל אחד יכול לעשות בכל מקום. בכל רגע, בין לבין. כולם יכולים, חוץ ממנחות טלוויזיה שיושבות. בוודאי שיכולות. אני אנחק לך את התוכנית, אני... אז אני... לא יהיה כאן יותר. את יודעת מה? אני לא יודעת. אבל לפני אבל זה כן, נורא נעים. צוות שלם לקח, לשבת רגע אחד, לראות איך זה מרגיש. הרבה יותר טוב. הרבה יותר טוב. יותר מאוברר. הרבה יותר מאוברר. זה בדיוק נכון המילה. המילה? כן. אין איזשהו... ככה זה הרגיש לי אין הרגע. איזושהי סטיפיות, אלא באמת מין... נעים. כן. את לא רואה את עצמך, אבל את הרבה יותר זקופה. די. כן, ממה שהיית לפני 2 דקות. מה אתה אומר? ילד שאתה מבקש ממנו, אנחנו כולנו חווינו את זה הרי. תזדקף, תחזיק, תשב ישר. מי? זה לא עובד, תמחקו את זה, זה לא שווה בכלל. תנו לו להיות איפה שהוא רוצה, ומשם לתת לו את האפשרות, האופציה. זה כיף גדוד. רותי בר, משה פלדנקר זה היה גאה בכם מהרבה יותר חכם. וואו, איזה מחמאה. זאת מחמאה, כבר היה בכבוד שווה ברוב להגיע. זה היה מאוד מרשים. אני, כן,
תודה רבה. אני אשמח, כן. כן? תודה לכם. כן, גם אני אשמח. מאוד נהניתי. לא, אני אשמח ככה להביא את זה קצת יותר למודעות, קצת יותר לאנשים. יש את זה בקופות חולים? יש את זה בכל... זהו, זה כמעט מוכר בכל- בקופות חולים, כמעט בכל חדר כושר, כמעט כמו בכל שאת חדר יודעת. כושר, דיברתי עם בטח. הבחורה פה בחוץ שרק איפרה אותי ואמרה כמה זה עזר לה בריקוד. אני אגיד לך, אנשים אני לומדים חייבת את זה, להגיד לך זה 3 משהו. שנים הרבה לימוד. פעמים הלכתי לחדרי כושר ואמרתי, רגע, מה זה פלדנקרייז? אמרו לי, זה לא הולך, זה למבוגרים. נכון. וזה הטעות, כי זה פשוט... פה לא יהיה. לא, נעים. אנחנו נביא את זה בטח. למקום אחר. זה אחרת לגמרי, אפשר להמשיך לעשות מה שרוצים. זה ארגז כלים. את לוקחת ארגז כלים ויכולה להשתמש בו. תמשיכי לעשות גם אירובי, גם הכל לעשות. אבל גם אבל פלדנקרייז. איך? האיך. אנחנו עכשיו... בטח. תודה רבה. כיף, ואנחנו מסיימים תודה עם רבה. עופר מאיר, איש